Bata, bata, פאולה! קטנן הפאולד, כמה מהלכים טובים גם בהגנה וגם בהתקפה, כשבצד השני נס ציונה מרובה להחליט. קרש סל, לדעתי החטיאה פה לפחות 10 להבים, ובינתיים בצד השני דיברנו על שני שחקנים מרובים. זה את השיר. פעם אחר פעם, אדוארדס, הנרי, הנרי כבר עם 5 נקודות אגב, כדור יוצא החוצה, רום, גפן, לא נכון, יש מי שיתקן אבל. כאילו לא. עיקרון שלך כבר בדיוק, כבר זקן. יבזורי לשלוש, עד עכשיו רק זריקות מחוץ לקשת, ודנה פולן משנה את זה עם השתיים הראשונות של נהרי העולם. דנה פולן מאוד מאוד שמדובר בקלעית. פולן, דנה פולן, רוקי, לא רק בכדורסל האירופי, בכלל. עם עוד שתיים עכשיו וגם העבירה, שיחק 4 עונות במכללת בנקנר, לא נבחר בדראפט האחרון, אפשר גם היה לבטר. אלן, מול טלברון, פולנד, כדור חוזר בהתקפה, והקשת הזאת, בבייביוק. כן, יש לו את הבייביוק, ואנחנו דיברנו על ההרכב הנמוך הזה של באר שבע. הראש, אנחנו נבדוק את זה בהילוך החוזר. אבל יפה לראות את יפתח זיו לא מוותר על שתיים קלות. בצד השני אבזורי עם עוד פלוטר ששוב מתגלגל החוצה, אבל הפער פולה. חמישה ריבאונדים בהתקפה בדקה האחרונה. קולע את השתיים. יפתח זיו, קח שלושה קשה מאוד. סירה. תן לו אסיסט. לא. לא מאשר. פולן.